שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אני שמח מאוד שאתם איתנו, אורחנו, אריאל זילבר, הזמר, היוצר, המוזיקאי, הנגן, שלום לך אריאל זילבר, ולפני כל דבר אחר, חסות אחת, בבקשה. במשך שנים סבלתי מקוצר נשימה ובעיות בשינה. זה היה מתבטא בזה שהייתי קם הרבה פעמים בלילה, וכשהייתי קם בבוקר, לא הייתי מתפקד. כמו כן, אני שחיין במכבי חיפה, ומאז שאני התחלתי להשתמש בזד מדיקר, התוצאות שלי בתחרויות השתפרו, התחלתי לנשום הרבה יותר טוב, השינה שלי התחילה להיות רציפה, ואפילו התוצאות בלימודים השתפרו לי. זד מדיקר, קחו אוויר לחיים. כוכבית 3345. מדובר בהמצאה ישראלית פורצת דרך, ממש מהפכה בריאותית, לסובלים מבעיות נשימה, אלרגיות, חרדות, בעיות שינה ועוד ועוד. היכנסו לקישור מתחת לנגן, הכירו את הפתרון של זד מדיק אר, וקבלו את ההטבה המיוחדת לצופי ערוץ טוב ברכישת המכשיר. בואו ניקח אוויר ונחזור למרואיין שלנו, אריאל זילבר, שלום לך. שלום, שלום. גם אני צריך את המכשיר, שמת לב, פתאום לאו המילים בפי. טוב, אריאל, אני רוצה, על רקע דברים שקורים איתך ומסביבך במלחמה הזו, הארורה, וכל מלחמה היא ארורה, אני רוצה לשאול מה קורה איתך. אתה מצליח להופיע במקומות קטנים, מקומות גדולים, שמאל, ימין, תכף נשמע את הדברים. בבקשה. תראה, אני מופיע כמעט כל יום, אפילו שתי הופעות ביום, לחיילים, ולמפונים, בהתנדבות מלאה. מדי פעם יש איזו הופעה שמשלמים עליה, זה אני מבורכת. היום היה צריך להיות לי הופעה שאני משלמים עליה, ואני צרות, זהו. אז ויתרתי על זה. אני לא סתם זרק לך את הגירוי על שמאל ימין, האם קולגות מהשמאל נקרא לזה, תזכור, אני כופר, כבר אמרתי לך את זה בעבר, בעצם המושגים הרלוונטיים, שמאל, ימין, לימינו, עוד לפני המלחמה, לא רלוונטי בעיניי, אבל כמקובל. האם קולגות ממחנה השמאל באו אליך ואמרו, סליחה, טעינו? לא. ההפך. איש לא. לא. טוב, מה זה ההפך? מה ההפך? מה ההפך? ההפך, הרי ביטלו לי, החבר'ה שלי מהברנז'ה, כמו שקוראים לזה, ביטלו לי, ברגע שאמרתי שאני תומך בבקשה של אמירה מוליאל למשפט חוזר או משהו כזה, שאני חושב שהוא בכלל לא אשם, והוא בכלל לא היה שם, וזה הכל על יד דם, אז החברים שלי ביטלו לי את החברות שלי איתם. זהו, פשוט מאוד. טוב, זה היה מזמן, נדמה לי שמאז המשפט, מאז המשפט עברו 7 שנים, לא? לא, אני מדבר על עכשיו, עכשיו לפני המלחמה, יום אחד לפני המלחמה, יומיים. אבל אתה אומר שהוא בכלל לא היה שם. הוא לא היה שם, כן. זה עלילת דם. ככה אני אומר. רגע, גם הוא טוען שהוא לא היה שם. ככה אומרים האנשים, תראה, הוא לא אמר כלום, זה הבעיה שלו שהוא אמר כלום. זאת אומרת, אני לא מתעשק עם זה, אבל עצם העינויים שהוא עבר, ושהשופטים קיבלו את זה, זה חמור מאוד, אז אני, על זה, על זה, על זה אני, על זה אני קבלתי, ודיברתי, ואני תורם לעניין הזה, זהו, זה הכל. תאמר לי, האם אני זוכר נכון שהייתה צריכה להיות הופעה של הקאט ברוש, ואני התכוונתי לבוא למופע הזה, אולי גם חתונה לבנה, שזה בכלל בעיניי פלא גדול, וחבריך, שלום חנוך, ואחרים אמרו, מבטלים, לא רוצים את ההופעה איתך ביחד, לא, זה לא. נכון? זה נכון. היה דבר כזה? היה תכנון לעשות לי הופעה לשנת ה-80 שלי, שהגעתי לגיל 80 לגבורות. והיה תכנון לעשות הופעה, ובגלל אמירה מוליאל הזה, אמרו לי, אתה תומך ברוצחים, ואנחנו לא חברים שלך יותר. אמרתי, תשמעו, אני חושב שלא רוצה, לא משנה, זה לא הצלחתי לשכנע אותם, והם אמרו לי, אתה תומך ברוצחים, וזהו, אמרתי להם, בית המשפט יכול לטעות, יש הרבה דוגמאות של טעויות של בית משפט, אז זהו. רומן זדורוב, זה דוגמה אחת. טוב, אתה יכול להסביר לי, לנו, איך שיר, אני אכנה אותו ישן, אני לא יודע כמה הוא ישן, השיר איך שלא, הפך במלחמה, מה אתה אומר? 89.
זה שיר מ-89? אני חשבתי 20 שנים, 89, 30 שנים, במעלה. אתה יכול להסביר לנו את התופעה, איך עכשיו במלחמה הזו השיר הופך להיות להיט? יש לך הסבר לזה? תשמע, הוא להיט הרבה זמן, הרבה זמן וקונסטנט. זאת אומרת, כל הזמן הוא להיט. השיר הזה מבוצע באלפי, כל פעם שאנשים מבקשים ממני שאני אשיר להם איזה שיר, מבקשים באיך שלא. כי זה שיר רומנטי, זה שיר שלא מדבר על פוליטיקה, זה שיר שאהבה, וזה שיר פשוט, וזה שיר שכל נגן גיטרה יכול לנגן עליו צ'יק צ'אק, אז זהו, זה הסיפור. אמרת שיר אהבה רומנטי. שאלה מתבקשת, למי כתבת את השיר הזה? את השיר כתבתי לאשתי. אבל זה גם שיר פוליטי, אתה יודע. בצהל, לא, אני לא יודע. אז אני אגיד לך, בצהל אמרו לי שאם אני אשיר שירים פוליטיים, אז הם יבטלו לי את הגישה שלי לכל מחנות צהל. כי שרתי באיזה סצנה, שרתי כאן הצדק. והם מאוד התרעמו על זה, המפקדים וזה. אז הם אמרו לי, תשמע, אתה לא יכול לשיר את שיר. אז אמרתי להם, תשמעו, כל השירים שלי פוליטיים. הגנת הטבע זה שיר פוליטי, אשכרה. איך שלא זה שיר פוליטי? שאומר, אל הרופא הכי טוב במדינה, בכדי לחשוף עד הסוף, זה לא פוליטי? זה פוליטי. שמע, כשכתבת את השיר הזה, וכתבת אותו אל לכבודה של זוגתך, אני לא יודע, היא הייתה עדיין בחיים אז? בטח, היא נפטרה לפני 3 חודשים. כתבת את השיר אם כן לזוגתך המנוחה. ותסכים איתי שכשכתבת אותו, לא חשבת מחשבות פוליטיות. האם אני צודק? חשבתי, גם חשבתי. ועוד איך חשבתי? 89? אני מ-78. מאז שהקימו את גוש אמונים, סבסטיה וזה, אמרתי שהם הציונים האמיתיים, ושכל היתר הם עכשיו יושבים בשקט ומסתכלים. זה הכל, זה מה שאמרתי. ומאז אני עוקב אחרי המתנחלים, אני עם המתנחלים, אני עם נערי הגבעות, אני עולה ביישוב ארץ ישראל, בשבילי זה דבר חשוב מאוד, ורואים כמה הוא חשוב. זהו. אבל כבר מאז. תאמר לי, אריאל, כשאתה מתבונן בהווייתך היום כיוצר, אני פונה אל אריאל זילבר היוצר, ואני פונה עכשיו באותה הזדמנות אל רוצי שמולי קורא לך. אני לא מדבר על הטקסטים של צ'יזיק, אני מדבר על המנגינות הנפלאות שכתבת, ים של יצירה נפלאה. המעיין הזה עדיין קיים בך? זה נגעת בנקודה רגישה מאוד, שאני עכשיו מגרד את הקירות לחפש מנגינות כאלה. אין לי. זאת אומרת, אני צריך משהו שיפול הר עליי, שאני יתחיל עוד פעם איזה משהו, כי עכשיו אני ריק לגמרי. אני לא מסוגל לעשות כלום במלחמה, זה התחיל מהמלחמה, וגם לפני זה. אני יושב על הפסנתר, ואני מתאמן. אני רגיל, שאני מתאמן, פתאום בא למנגינה. ככה אני רגיל. ופה לא, אני מתאמן בכלום. הקדוש ברוך הוא כאילו אומר לי, תשמע, בסדר, יש לך מנגינות, תהיה מבסוט מה שיש לך. אבל בסדר, אני מנסה, זה קשה, זה אין לי. בשביל זה אני עושה הרבה צירופים עם אנשים, אני מחפש שירים מאנשים אחרים, אתה יודע, בשביל לעורר את עצמי. הקדשת בחייך מן הסתם, לא דיברנו על זה אף פעם, אני מנחש זמן למחשבה, מאיפה באה המוזה, מאיפה באה השראה, מאיפה באה המנגינתיות לאחד, כן, לאריאל זילבר, פעם כן, פעם לא. מאיפה זה? וואלה, זה תשאל את הקדוש, אני לא יודע, זה מהקדוש ברוך הוא, אני מקבל מתנות, זה מתנות, אני אין לי יד בזה בכלל, אין לי יד, אני פשוט יודע, אני צריך לנגן, אני עושה תרגיל שעה, תרגילים, סולמות וזה, ופתאום בא לי מנגינה, ככה אני רגיל, ככה זה היה תמיד, כל חיי, ומתנות קיבלתי מהקדוש ברוך הוא, אף פעם לא ראיתי את עצמי, כאילו אני, משהו, באמת, אני תמיד קיבלתי, אמרתי תודה, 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 תמיד לקדוש ברוך הוא, אף שלא הייתי דתי, אבל הבנתי שזה לא אני, זה משהו ממשהו אחר, זהו.
ואכן המנגינות היו נפלאות, הנעימות, המוזיקה שכתבת הייתה נפלאה. אינשאללה, תחזור לכתוב, אתה בסך הכל צעיר ומחכות לך עוד הרבה שנים. אני לסיום, עם הצרידות, גם ג'ו קוקר שר והיה צרוד ביותר, אני מעיד. הצרידות של ג'ו קוקר לא היה כל הצלול שלו. בוא תשאיר לנו הקפלה את איך שלא. בית אחד, אני מבקש אפילו שאתה צרוד. טוב, בסדר. ואיך שלא, אי אפשר. ואיך שלא, אפנה לראות, תמיד איתה, ארצה להיות. זה יכול להיות גם עם המדינה, זה יכול להיות גם עם הארץ, זה יכול להיות גם עם האישה. זהו. ואיך שלא... תן לי בית שלם, תן לי בית, זה מרגש אותי ביותר. ואיך שלא, אפנה לראות, תמיד איתה, ארצה להיות. שומרת לי, היא אמונים, לא מתרוצצת בגנים, וגם אני, בין הבריות, לא מתפתה לאחרות, גלים עולים, חולות נעים, יבשת הרוח בעלים, ובלילות, עולות במנגינות. שמע, אריאל, כולי ריגושת, דע לך. תודה רבה. זהו, כל רעיון נגמר, הוא מסתיים פעם, אז תודה רבה לך עד לפעם הבאה. חן חן, ושתתמלא ברוח המנגינות מחדש, אריאל זילבר מעומק ליבי. תודה. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לאריאל זילבר, ותודה רבה לכם, שלום ולהתראות. בעקבות מחלה וניתוחים שעברתי, סבלתי מחרדות ופחדים. זה פגע לי בשגרה היומיומית והיה קשה לי לעבוד. בלילה סבלתי מדום נשימה. קמתי לפחות 4 פעמים בלילה בבעלה. מאז שיש לי את הזד מדיקר, החרדות שלי פסקו, אני לא סובלת יותר מדום נשימה ולא מתעוררת יותר בלילה. זד מדיקר החזיר לי את החיים בחזרה. זד מדיקר, קחו אוויר לחיים. כוכבית 3345.